פה לשם 17 דקות וקצת. שוב זלקה קדימה, כדור טוב הפעם, וגם ההמשך טוב, הנה דמות והכדור בפנים, וזהו שער של קרצ'קין. 1-0 חדרה בדקה 18 של המשחק. שער במתפרצת כמו שצריך, ההגנה של מכבי חיפה חלמה לגמרי. קרצ'קין כובש את השער הזה. לפי הרישום אצלי זה שער ראשון שלו השנה. נכון. קרצ'קין במקור מגן שמאלי, אבל תראה את המהלך הזה. קודם כל, תראה, אלמוג מרוויח פה את התיקול, תיקול רך מאוד של חבשי, טעות של אופרי הרע, טעות של שני הבלמים. סיום של קרצ'קין, קל מאוד. אתה יודע למה זה קרה? זה קרה כי ניחסתי אותם לפני דקה. זה בדיוק, זאת הסיבה. אבל תראה איך אלמוג לוקח בקלות את התיקול, ואז עם הצד החיצוני מוסר כדור, הרד למעשה מכין אותו לקרצ'קין. והרד הולך עם הרגל הלא נכונה. נכון, וקרצ'קין מגיע בגב של הרד, אבל הנה הטעות. מהלך התקפה יפה של חדרה, פה אלמוג שוב מרוויח את חבשי שחייב ללכת עם הגוף, לא עם הרגל. הטעות של הרד, וכששני הבלמים טועים טעויות כאלה, נענשים. שער של קרצ'קין, חדרה 1, חיפה 0.